התקלות ככה בטווח הקרוב. כמה מחבלים שקפצו, לא נשארו הרבה זמן, חיסלנו אותם. אחדות כזו שאתה רואה בעם ישראל, הביקורים, והחום שהעם מרעיף לנו, זה ממש מפליד, ממש ליכוד כל השורות. זה נכון. ייקח זמן, בטח שהוא יהיה בסדר, אבל צריך הרבה סבלנות. תהיה בריא. עכשיו, לא רק עם הדואג, אני מוני דואג. מה זה עבודה? אני גאה בכם, מה שאתם עושים פה, איזה יופי שאתם עוזרים לבחורים הצעירים האלה לחזור לחיים. אבל זה מפליק. אני רוצה להודות לכם באמת, ממש מעומק הלב. שלום, שלום לכם. תודה לאל, אנחנו פה. חבר שלנו התאושש. התאושש, הוא מדבר, הוא חי, קיבלנו אותו במתנה, במתנה, תודה, תודה. תדע לך, אני צריך לתומך לך. תודה רבה. איזה ילדה יש לך. עוד אחד בליל. תומנית. בן שלך או הבן שלך. תודה רבה.